היי, רציתי להסביר לכם מדוע כדאי להצטרף לוידאו לטר שלי. הרבה אנשים בעולם שלנו סובלים מאיזושהי בעיה מולדת שהם אפילו לא יודעים עליה. יש לנו משהו ב-DNA שעושה אותנו קצת לא בדיוק סימטריים, לא עלינו, אבל להרבה מאיתנו בכל זאת יש גם עקמת קטנה ולא יודעים על זה בכלל. דרך אגב, מה זאת בדיוק עקמת, מה יוצר אותה, אפשר לקרוא על זה במאמרים באתר שלי. אבל הדבר הזה, מה שבא איתנו לעולם הזה עם ה-DNA שלנו, מכתיב את זה שאנחנו, אם לא למדנו באופן מיוחד איך להתנהל יותר נכון עם הגוף שלנו, אנחנו באופן אוטומטי ניפול אל המקום שמדרדר את המצב הגופני שלנו ושמביא אותנו לידי כאב. ובשביל זה בדיוק יש לי את הטיפים שאני מוסר לכם בסדרה של הטיפים למניעת כאבי גב, ובשביל זה אני כותב מדי פעם מאמר עם וידאו שמדגים וממחיש את ההסברים שנמצאים בתוכו. ובשביל שני הדברים האלה כדאי להירשם לסדרת כדאי להירשם לוידאו לטר. ההרשמה לוידאו לטר תאפשר לכם הרשמה מיידית לסדרה שכבר קיימת, שכבר רצה, האמת, כבר כמה שנים. סדרת הטיפים למניעת כאבי גב ולשיפור היציבה. אנחנו בקרוב נוציא גם סדרת טיפים נוספת בנושא של איך לשחרר את הגוף שלנו, איך לפעול בתוך חיי היומיום, לא משנה באיזה עבודה אתם עוסקים בה, אבל מתוך יותר קלות, רכות ושחרור. אז מקווה שתירשמו ושתהנו. להתראות, אבי.